טוב, אז בדרך לבית החלטנו לעצור בחייבה רטבתה. יש לנו מנוי למטמון זוגי, שזה בעצם נותן אפשרות להיכנס לכל השמורות טבע בארץ. מה זה בעצם חייבר? זה כמו ספארי כזה שנכנסים עם הרכב ואנחנו נראה את החיות מבחוץ. פשוט עומד שם. פשוט עומד. הוא רוצה אוכל. אדוני, יש נשק. אדוני, אתה הורס לי את הצבע, כפרה. וואי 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 וואי. בברק? אני מצלם את הברק. הם מתקרבים. יש לי אחד פה שבודק בגש גם. זהו חברים, הטיול שלנו נגמר, אנחנו יצאנו מחייבר בדרך לבית, ובבית אני כבר אערוך את כל הסרטון. מקווה שאהבתם את הסרטון, יאללה נתראה בטיול הבא. הם באים? הם באים? הביקור...